צהריים טובים. שלום, שלום לכם. צהריים טובים. אחד את השני? צהריים מצפצפים. כן, כולם שומעים. מעולה. יופי. רדיו מהות החיים, השעה אחת בצהריים, יום חמישי. אנחנו ביום של רגע לפני סליחה. יום שידורים מיוחד ברדיו מהות החיים, ואיתנו עכשיו שעתיים, שעתיים אריק. אתה מוכן לזה? זה הרבה זמן, אה? יהיה כיף, יעבור לך ככה, תאמין לי. שעתיים עם אריק סיני, גם לרגל יציאת אלבום חדש, וגם שיחה, אפשר כזאת, אתה יודע, גם על הדרך, גם על הכל. אנחנו צוללים וצפים ושוחים, מתקדמים, והולכים מפה לשם ומשם לפה. אז בעצם היום אנחנו, בשעתיים האלה, ננסה קצת לדבר על... על מה שהיה, מה שקורה ומה שיהיה, ברשותך. טוב. מתאים לך? בטח. יופי. רק אני לא שומע את עצמי כל כך. באמת, אז הנה גולדמן ידאג לזה. גולדמן, אתה דואג לי. אני... תקרב למיקרופון הזה? רדיופוני. כן. אתה רדיופוני, כן. טוב, אז אני אגיד לשם האותנטיות וההגינות שאני בהתרגשות קלה. כן? תודה רבה. תודה לך שבאת. אתה יודע, אני חושב שהרבה דברים שנגעת בהם, ואולי שווה לדבר על זה היום, כי אתה באמת, אתה מה שנקרא, בעיקר מבצע, והגדולה של מבצע היא לבחור, לדעת לבחור מה מתאים לו, את הצבע שמתאים לו, ואיזה טקסטים מתאים לו, ואיזה שירים מתאימים לו, ופתחנו עם סוף מעגל, דווקא, כי זה השיר שלי, ככה באופן אישי, הפך קצת את החיים, הטקסט שלו, יש בו משהו שמקבל את כל החיים על כל מה שהם, על העליות, על הירידות. ובהפוך. ובהפוך. אז התחלת לספר לנו, אולי תספר לנו רגע שתי מילים על סוף מעגל. יש לו סיפור מעניין לשיר כן, הזה. כן, כן. בסוף מעגל זה שיר שכתב מוזיקאי בשם קני יאנג. הוא אמריקאי שחי שנים ארוכות בלונדון, והיה אחרי הרבה שנים לפרסומת, פה לא אומרים את זה בגאווה, אבל שם הוא התגאה בזה מאוד, כי הוא עשה המון כסף. הפרסומת של קוקה קולה כל השנים האלה הייתה שלו, ומזה הוא יכול היה ליצור כל מיני דברים. כשבאנו לעשות את האלבום, אז היינו צריכים מישהו שיעשה גרסאות בעברית, ובחרנו פה אחד ביונתן גפן, אציל השפה. עכשיו, בשיר כזה, כפי שבטח שמוע המאזינים, יש כנרים וויולות וכו' וכו'. וזה לא סינטי, זה אנשים שבאו לנגן... קבוצה מהסימפונית של לונדון. מה שקודם פטפטנו את זה, ובאמת עמדנו מהצד והתרגשנו, זה לראות את ה... הם באים לבושים בבלק טייט סמוקינג כזה, מתיישבים בשנייה, כמובן שאף אחד לא מציץ סיגריה ולא שואל אם מותר או אסור. אין דיבורים, מנגנים ברמות הכי גבוהות שיש, וכשעוברת, שעוברות שעתיים בערך, יש הפסקה, ולהפסקה הזאת אף אחד לא יכול לעצור אותם. הם פשוט, סליחה, הולכים לבר לחצי שעה, ואתה יכול לצרוח לשמיים, והמפיק צרח לשמיים, זה לא עוזר. אבל זו הייתה חוויה מאוד מאוד גדולה לעמוד, גם יונתן, גם שלום חנוך, שעזר לי שם עם הפרייזינג, כמה שאפשר היה, כי זה היה שירים מתורגמים, עמדנו המומים מול המקצוענות האנגלית המפוארת. איך בוחרים טקסט כזה, נגיד? איך אתה בוחר? זה טקסט שבחרתם לתרגם. לא. זה טקסט, קיבלתי שירים שהיו כתובים באנגלית. In the end of the circle, בסוף מעגל. מה שמוטל על יונתן זה ללכת, הוא היה הולך לפארק בבוקר. יש שם פארקים בלי עין הרע. מסתלבט לו ומגיע בערב עם תוצאה. עכשיו, התוצאה לא תמיד הייתה תרגום, הייתי קורא לזה יותר גרסה עברית. ובמקרה הזה הוא החליט להפוך בסוף מעגל בצל שמש בוערת, כי ביתי לך בוקר, הדלקתי לך ערב. זה ראש שלו, זה לא היה כך. אבל ראש מבורך. השיר באנגלית לא הוקלט, אני מבין ממך. לא, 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 זה שיר אני המקור. וואו. זה לא, זה שיר... זה תקדים, אני חושב, כזה שיר שנכתב באנגלית, אבל אז עוברת ויש לו רק גרסה עברית. עוברת ובינתיים, אם היה הייתי בטח יודע, הייתי מקבל אינפורמציה, אבל אין. מדהים. כן. סיפור
סיפור מוזיקלי. ישן כבר, זה 82-3. זה קרה, רק עכשיו קרה בהיסטוריה של המוזיקה. האמת שאני ביקשתי לפתוח את התוכנית עם השיר הזה, דווקא בגלל הטקסט שלו, ודווקא בגלל שבחינתי התקופה הזאת, ואנחנו דברים על יום של סליחות, חשבון נפש פנימי דווקא, ויש בשיר הזה משהו שמקבל את הכל, כמו שאמרת, והפוך. יש לי שאלה, אם יוצא היום שיר כזה, עובד לו? אני לא יודע. האמת היא, במפה המוזיקלית, היום בארץ ישראל, כן, ארץ ישראל, זה יכול היה להיות קטע. השיר הזה. כן. אני אומר את זה מתוך העיניים שלי בתור עורך ותקליטן ומוזיקלי, דווקא בדיוק עם ההפקה שלו היום הוא יכול היה לעבוד. אתה קולט, אתה קולט שיש לו, שיש פה הרבה כבוד להפקה ולהגשה, זה עניין. לא, זה שם, תשמע, זה היה מוקפד ברמות שאני לא מכיר. אין, כי פשוט היום לא כל כך עושים את זה, רמת ההקפדה הזאת. מה שנקרא בפופ רוק המקומי ואפילו העולמי. אתה יודע מה היה כתוב בביקורת שהאלבום הזה יצא? אריק סיני מעונב. מעולה? מעונב. מעולה? לא, אז זה לא היה מעולה. היום כשאני מסתכל על זה אחורה, בסדר, אבל אז היה... צריך לראות איך אתה לבוש עכשיו. איפה הקאנטרי מיוזיק שלך? כן, כאילו הוציאו אותך מהשדה עם האספסת ושם אותך בתוך טרקלין בבית מלון. אני לא ראיתי בזה רע אז לעשות ניסיון, אבל התקליט לא עבד, באמת. בוא נדבר על זה עוד מעט, על מה זה עבד, מה זה לא, זה שאלות טובות, זה שאלות טובות. סליחות אמרנו. כן, גם אתה יודע, בוא נשאל עכשיו, אני בסדר, אני כמאזין. זה נשאר איתי, אתה מבין מה אני אומר? אני כשאני קורא את השיר, כשאני שומע את השיר הזה, הוא עדיין עושה לי את הדמעות, הוא עדיין עובד אצלי בפנים. אז מה זה עבד? אתה מבין? מה זה עבד? זה כמות? מה זה עבד? אני אסביר לך מה זה עבד. חברת תקליטים... באה להשקיע במצב כזה שיש מפיק אנגלי בכלל. הם השקיעו אז כ-60,000 פאונד, שזה היה המון כסף אז. וכשאני אומר לא עבד, הכוונה הם לא הצליחו להחזיר את הכספים על ההשקעה. לא עבד מבחינה מוזיקלית. זהו, אתה יודע, כשאנחנו לא עבד, אז אוקיי. אבל באופן ישיר זה עושה לי נזק, כי אחר כך כשאני בא לבקש לעשות אלבום חדש, תראה, יש לנו בעיות, אנחנו לא כיסינו את האלבום, אתה מכיר את המשפטים האלה. כן. אז זה לא עבד כולל אני, אבל מבחינה מוזיקלית אני מאוד אוהב את האלבום הזה. לגמרי. מה נשמע עכשיו גולדמן? זהו, אז אני חושב שנעשה ככה קפיצה קדימה אחורה, לזמננו כן. אנו. וואלה. ונתחיל עם השיר הראשון באלבום החדש. אני אומר, קודם כל נשמע אותו, ואז נדבר. אחר כך נדבר עליו. יש הרבה מה לדבר. תהנו. אני רואה את המסילה, את הרכבת מובילה, קרון עמוס בחלומות שטרם התגשמו. העיר זרה ומנוכרת, בודד נותר לו דקל למזכרת, איך כל רגעי הקסם תם ונעלמו. אני תמיד הולך התחנה שלי זאת התאובה, כן אני הולך ובא את הסיבה לכל ואת התשובה. אני בוחר לי תחנה ולפעמים בלי כוונה, אני עולה וזאת לא הרכבת הנכונה. פנה אל יד לא ידוע, ליבי כמעט נקרא געגוע. אני ניסע רחוק רחוק על גרוע, אני תמיד הולך ובא התחנה שלי זאת התאובה, כן אני הולך ובא ועל הדרך של השירה אהבה. והרכבת כמו חיי נושאת אותי ואת פחדיי, כמו אל אורות
ישר אליי מתוך המנהרה רבות התחנות בדרך ומכולן אחת לי מאירה אהובתי אלייך ברכבת מאירה אז אני הולך ובא התחנה שלי זאת האהובה כן אני הולך ובא את הסיבה לכל ואת התשובה האמת שלי הכי חשובה אז אני הולך ובא ועל הדרך של השירה טובה כן אני הולך ובא התחנה שלי זאת התאובה אז אני הולך ובא ועל הדרך של השירה טובה הולך ובא, אריק סיני, השיר ראשון באלבום החדש, לחן של טוטו קטוניו ומילים של שמרית אור. כן. שזה בכלל... יש לשיר הזה סיפור מאוד נחמד. אמדורסקי הפיק את השיר הזה. אסף. אסף. אבא כבר איננו, אז נשאר אסף. ועשיתי טוב גם את האלבום הקודם, אבל באלבום הזה הוא עשה שיר אחד. עכשיו, באתי אליו עם, להשמיע לו את השיר עם חששות, ממש, כדי שלא יעשה לי איזה פרצופים. או... אבל היה משהו, גם בביצוע של טוטו קטוניו, שנגע. להפתעתי הרבה, אסף הקשיב ואמר, וואו, יש פה קטע. וואו, יש פה קטע, בוא נעשה את זה. אז אמרתי, יש מילים של שמרית אור, בוא נראה אם זה עובר אצלך. אהב גם את המילים, אז עוד וי. ככה כל ההרפתקה התחילה, גם במשך ההקלטה, שרון רוטר הייתה באיזו אולפן אחר, עבדה שם עם יוסי פרץ, שמעה ואמר, מה זה? תראה, אני רוצה לעשות פה קולות. הכל היה כזה מין כמו קיבוץ של חברים שזה מצטרף, אסף תלמודי פתאום, כל מיני... אבל בעיקרון השיר מדבר על בן אדם שכל החיים שלו מפספס. זה נשמע עליז ושמח, אבל זה בן אדם שעולה תמיד על הרכבת הלא נכונה. אפשר לדבר על זה. בסוף. השאלה היא מה זה רכבת נכונה? רכבת נכונה זה שאתה מרגיש שהרכבת לוקחת אותך אל מחוז חפצך בדרך הכי מהירה והטובה. הרכבת הלא נכונה זה טעויות בדרך. אבל זה עדיין הדרך. אנחנו בדרך לאן? לדבר על העניין הזה של הדרך. הדרך שאתה רצית להגיע. האהובה שם זה הכל לטשטוש. אבל הכוונה היא, הדרך שאתה רוצה להגיע אליה, אנחנו עושים טעויות בלי סוף בחיים. אתה עולה על רכבת אחת, במקום חדרה נסעתי לגדרה. טעויות כאלה. אני רוצה להגיע למקום שאני יודע שאני רוצה להגיע, אבל... פחות או יותר. אני גם לא אוהב להסביר שירים. לא, לא, זה סתם נקודה טובה. אני רציתי לשאול על הבחירה, ניסיתי רגע לדבר על זה קודם, וזה נראה לי נקודה חשובה אצלך, כי לרוב אתה לא כותב. כן. לרוב אתה בוחר. נכון. ובחירה זה דבר, זאת אומרת, איך אתה יודע מה מתאים לאריק סיני? מה אתה רוצה להביא? אני יכול להגיד שאני מכיר את הפן הזה שאתה כותב, וזה שיר שלך, כן. ואתה מוציא אותו, וזה היום, אגב, הרבה יותר מפעם, לרוב זה קורה. זמרים יוצרים, מה שנקרא, ואתה זמר מבצע, אבל בוחר. זאת אומרת, יש גם זמרים מבצעים, שזה, יש שירים שנכתבו במיוחד, זאת אומרת, הרבה מהשירים נכתבו במיוחד בשלך? כן, רוב. אוקיי. אבל אני גם לא בוחל בשירי מגירה. זאת אומרת, שמרית אור כותבת שיר, היא אומרת, זה שיר שאני כותבת לאריק? זה שיר ש... לא, יכול להיות גם שאחרי שהוא כתב, אמר, וואו, מי יכול לעשות את זה? אוקיי. יש גם כאלה. אוקיי. ויש גם שירי מגירה נפלאים שמצאתי. ואני רציתי להעלות עוד נקודה. הבחירה של הטקסטים לפעמים, תשמע כמו שמועות על גשם. האלבום שאני מאוד אוהב, אגב, הוא ספרינגסטיני כזה. לואי לאב עשה אותו. כן, הוא ספרינגסטיני כזה, יש בו כוח. כן. אבל אתה יודע, יש שם שירים, איך הגעתי עד למטה. ארצי. עכשיו, תשמע, אתה אומר כאילו מה,
אתה, אתה יודע, מה אתה שואל את עצמך כשאתה שומע את אריק סיני שר את זה? רגע, הוא שר את זה על עצמו, אבל הוא לא כתב את זה. זה לא משנה. אלא אני אסביר לך מה קורה. אז רציתי רגע לדבר על זה. אני אסביר לך, תראה. להיות זמר מבצע, בשבילי זה להיות עוד שרשרת, איך קוראים לזה? חוליה בשרשרת. עוד חוליה בשרשרת של כותב המילים, כותב הלחן והמבצע. אם המבצע לא מצליח איכשהו להתחבר לשני החוליות האחרות, זה לא יעבוד. שמה פרש. אני, כשאני שומע שיר, אני לא תמיד קולע. אני שומע, אם אני אוהב, קודם כל אני צריך לאהוב מאוד את הטקסט. אחר כך, לפעמים אתה יודע, אתה מכיר את הסיפורים שלפעמים בא, יש טקסט ואתה מעביר את זה למישהו להלחין, או הפוך. ולפעמים חבילה אחת, זאת אומרת, מילים ולחן יחד. לפעמים אני לא אוהב את המילים, לפעמים אני פחות אוהב את הלחן. אתה יודע, אני אוסף 30 או 40 שירים, שבתוכם יש גם שירים שלי, אגב. אבל הם נופלים, הם לא יכולים לחיות בגלל שאני כתבתי אותם. אם באמיר לב, לדוגמה, וכתב אחד יותר טוב, אז שלי אף. לא בגלל שזה שלי, הוא יישאר. אז זה מתחיל מאוד. זאת אומרת, הוא עומד בקו שווה עם כולם מה שאתה כתבת ליד אחרים. שווה הוא כמה נקודות פחות. ומה רמת ההזדהות? אני בכוונה דיברתי על שיר כמו איך הגעתי. תשמע, אני שמעתי אותו פעם ראשונה, אני מת על השיר הזה, אבל זה שיר קשה. היו רגעים ששלמה ואני חשבנו להקליט את זה יחד. אוקיי. שהוא כאילו האיש שנתן לי את השיר הראשון, אומר, איך הגעת עד למטה? ואני אומר, איך הגעתי? אבל שלמה לא, אין לו ביצים, הוא פחד. ובסוף שרתי את זה לבד. שרתי את זה מתוך מקום בחיי שהייתי שם, הייתי במקום קשה ביותר עם עצמי ועם הקריירה ועם חיי ועם ברחתי לאמריקה אחרי זה. ואני לא מצטער שעשיתי את זה, אתה יודע. לא, ממש לא, אני רק לא, באמת שאלתי על, משפט. על באמת הרמת הזדהות שמישהו אחר כותב טקסט, שהוא טקסט לא קל, והוא משקף אולי, הוא מראה. אתה מסתכל במראה ואתה יודע, שר את הטקסט הזה. וואלה, וואלה, פה עכשיו אני נמצא. וזה היופי, אגב, גם אפרופו דרך, זה גם לראות את המקומות הקשים שאתה נמצא בהם, כי משם אתה תקום, בסופו של דבר. אז אתה יודע, אני שר מהמקומות האלה של מה אני באמת מרגיש, ולא תמיד זה, אבל היום אנחנו ברייטינגים וכאלה, אז לא, אני לא עובד מהמקום הזה. אז אנחנו לא, אגב. אנחנו לא ב... שירים, יש אנשים, אתה יודע, אני לא רוצה להיכנס לשמות ולהגדור. לא, לא, בסדר. עובדים בשביל נוקיה, עובדים בשביל זה, אני רגע עם השיר הזה, אני... אתה בוחר את הטקסט עם מקום שזה מתחבר אליך באמת. אני בא אם זה לא מכה בי בבטן באיזושהי דרך. לפעמים אתה יכול לא לאהוב את זה. אבל לי זה עשה משהו, אז משם אני לוקח את הדברים. אני די אוכל אותה בגלל זה. כי זה גם זמר מבצע, גם מתעקש על כל מיני... אין לי ארץ אחרת, אני אספר לך סיפור. יום אחד באתי לקורין על שעבדתי עם לואי להב על שמות על גשם. וקורין כתבה לי בזמנו את דרך, סליחה שלי מגב. דרך הקורקר. כתבה לי את דרך הקורקר, ותמיד... הרבה אנשים לא יודעים, אגב, שהיא כתבה את זה, אני חושב. את הלחן, כן. כן. יעקב גילת. באלבום החדש יש. כן, אנחנו חברים ותיקים. ובאתי לחיפוש. היא אומרת, אתה יודע מה, יש לי איזה משהו הבוקר, השאירה לי חברה שלי, פתק על הדלת, אל תביטי עליי כך. את חונקת את מבטי. אני לא מבין על מה היא הולכת. אני אומר, נו, אני באתי לחפש שירים. לא, לא, אני כבר הלחנתי את השורה הזאת, וזה הולך ככה. אל תביטי עליי כך, את חונקת את מבטי. אמרתי, וואי, זה נורא יפה, מה עושים? בוא ניסע אליך, נקליט את זה בלעללה וניתן את זה למישהו. אני זוכר שם, ראשון שעלה לי בראש היה אהוד. שלחנו לאהוד על קלטת בלה, לה, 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 מלחמת לבנון, 82. אין לי ארץ אחרת. אני בטיפשותי הרבה, לא הייתי מסוגל להוציא את המשפט הזה מהפה. אין לי ארץ אחרת. אני רציתי לברוח מפה בכלל. זה מה שהרגשת? איי, לא יכולת לא לשקר. אני זוכר, הוא אומר לי, אריק, אני לא יודע מה אתה מרגיש, אבל זה המנון שני, אתה יודע. לא. ואז נסעתי עם גלי, עם המנהל של גלי, להופעה בחיפה, וסולו יורמה, שהיה המנהל של גלי, שמע את זה,
תן לי את זה לגלי, דבר עם קורין ואהוד. מה שנשאר לי מהשיר זה מאחורי האלבום, תודה לאריק סיני, אין לי ארץ אחר. תשמע, אני חושב שחלק מהסיבות שאתה פה עכשיו, אצלנו, זה שאתה נאמן לדרכך. אתה יכול להגיד בטיפשותי, אתה יכול להגיד הייתי, אתה יכול להגיד מיליון דברים. בסופו של דבר, אתה עומד מאחורי כל היצירות שלך. מאוד. זהו. מאוד ודי בגאווה. אז מבחינתנו say no more. אנחנו בעד נאמנות לעצמך. ולך תדע, יכול להיות שגם היה קורה משהו אחר עם השיר, אם אתה היית מבצע אותו. אז תמיד... לעולם לא נדע. השיר הנכון לזמר הנכון. אני מאמין בזה. זה גישה. זאת אומרת, אתה הרגשת שזה לא היה נכון, ואולי אם אתה מתעקש לבצע אותו, אז זה לא היה יוצא כמו שזה יצא לגלי, לדוגמה. אני מדבר על, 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 בגלל שאני היום, בגלל שאני מרגיש היום כל כך שונה, כל כך אין לי ארץ אחרת, אתה יודע, בגלל זה בטיפשותי. לא שאני מצטער על שהפסדתי איזה להיט. בסדר גמור. היום אתה מזדהה עם זה. מה זה, מה זה, אין לי ארץ אחרת, זה צורח. אז זהו, אז אנחנו עכשיו נעבור לעוד שיר. אנחנו נשמע את שיר מתוך אריק סיני, האלבום הראשון. אין לנו אריק סיני אחר. כן, אז אנחנו דיברנו קצת על שלמה ארצי, והשיר ראשון בדיסק הוא שיר פרידה. שיר פרידה. של שלמה ארצי ושיר מצוין. כן. אני רק אגיד שזה, רק אזכיר איפה אנחנו רק? בוא תזכיר. ברדיו מהות החיים, שניים מחוץ לקופסה, יום סליחות, רגע לפני סליחה, אייל גולדמן, אסי זיגדון ואריק סיני, אנחנו מאוד מאוד נהנים, אנחנו קוראים שאתם נהנים, לפחות כמונו. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשם. אני אומר תודה ואחר כך נושק כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב. אני הולך, אני הולך. זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות, פרדות גם הן מלנטורות. אין לי מלוכה, רוחך שבי גם בוכה, בחופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב. אני הולך, אני בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה
ושנינו יחד כמו חלום, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בדמעות ובין כאב. אני הולך, אני הולך כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך זה היה שיר פרידה מתוך אריק סיני. אלבום הראשון, כן. באיזה גיל זה היה? תזכיר לנו. הייתי בן 29 כשזה יצא, זה יצא בדצמבר 77. שזה, אני כבר הייתי ככה עולל. 34 שנים. אסי, אתה כבר היית מתפקד. היית? 70 ו? 7. שנתיים. הייתי בן שנתיים. אוי, אוי, אוי. כן, כן. אני רציתי לשאול, התקופה הזאת, השיר הזה, זה בשבילי, בכלל, אתה יודע מה? הרבה מהשירים שלך זה סוג של עידן התמימות בשבילי. זה משהו מאוד תמים שאני מאוד אוהב. אני מכיר גם הרבה אנשים שכשמקשיבים לשירים שלך, אתה יודע, מהגלה של הספסת, ואתה יודע, זה מחזיר אותם לאיזה ארץ ישראל כזאת שאולי, אני לא יודע מי הייתה אפילו, אתה יודע? הייתה. הייתה. זה, זה כאילו, זה, זה מין ארץ זמן כזאת שמחזירה אותך למקום טוב. אתה יכול רגע להתכנס עם עצמך, להתנתק, וללכת למקום אחר. שמענו עכשיו את העיבוד, את המפוחית, את כל הדבר הזה, את הסאונד החם הזה. שמע, הוא עושה משהו. רציתי לשאול אותך קודם כל על ההבדלים בין אז לעכשיו גם ב... גם נגנו אחרת קצת, אז כאילו הבאס פה עכשיו הקשבנו, זה תפקידים אחרים, לא מנגנים כל כך באס ככה, היום נגיד. תראה. ובכלל לדבר קצת על אז, כי אמרתי ככה שדיברנו, אז אני אחזור על זה בשידור, מאיר ישראל התארח כאן לפני 3 שבועות, משהו כזה, נכון? ומאיר אמר, דיבר עליך קצת, ואמר, אמר חבר'ה, אני... הוא ניגן איתך גם תקופה. המון שירים פה. אז מאיר אמר, חבר'ה, מה קרה לכם? אריק סיני, הוא אמר, זה היה הכי גדול, זה היה... הוא אמר, כשאריק היה מלא פעמיים בערב וצוותא, שלום חנוך... כאילו, אנחנו לא מדברים, אתה יודע, לא בקדע של איכות, בקדע של זה, זאת הייתה המציאות. כן, לא, לא, חלילה, אנחנו מאוד אוהבים את שלום. לא, בטח, שלום זה המלך של כולם. מאוד מעריכים את כולם, רק אני אומר, יש אנשים שהם קצת יותר צעירים מאיתנו, ומקשיבים עכשיו, ואנחנו מדברים על תקופה שבה, בעצם אם אתה יכול להגיד, מה היה הקסם בימים ההם, זאת אומרת, מה עבד אז, מה נגע, אתה התחלת מאוחר יחסית. התחלתי מאוחר, 28 וחצי, משהו כזה. שזה לדעתו של שלמה שכתב לי את השיר ראשון, מה אתה מתחיל עכשיו, אתה יודע, קצת מאוחר. שלמה כבר היה אז אחרי כמה אלבומים? שלמה היה אחרי 6 או 7 אלבומים, שמאוד לא הצליחו. תראה, הצליח האבטיח כשפרץ לו את הדרך, הצליח, ואחרי זה הוא עשה, גם אם היית שואל אותו עכשיו, הוא עשה טעויות... נראה לי שהוא השתדל ללמוד מהם. ויתר לעצמו, פה ושם. אוקיי. אני קורא את זה לא טעויות, ויתר לעצמו. וכי הוא איש, לדעתי, האיש הכי רציני במקצוע היום, אתה יודע. וזו תקופה, שיר פרידה בא בתקופה ששלמה בכלל רצה לפרוש. הפנייה שלי אליו הייתה ממקום של אני אוהב איך אתה כותב. תכתוב לי כי אני אוהב איך אתה כותב. והוא כתב. אמנם הוא כתב אותו בהתחלה בסמבה כזאת. זה שפרדה. כי הוא היה בתקופות סמבה, 26 וכאלה. גדול. ואני אמרתי, לא, אני לוקח את זה לקאנטרי עם הפוכיות. קאנטרי? אמרתי, תן לי. אילן גלבוע אז עבד עם שלום ארצי, ואילן גלבוע גם עשה את העיבוד התמים הזה ששמעתם. אבל לתקופה הזאת אז, לא הייתי אומר שזה היה חדשני, אבל זה היה... משב רוח. רענן. משב רוח רענן. כן. צבע כזה, כן, מיוחד. תשמע, הייתה תקופה אחרת כל כך, היו 2 תחנות רדיו מרכזיות,
היו גם בית וזה, לא היו אזוריות. מה אתה לוקח מהתקופה הזאת הכי הרבה? זאת אומרת, הרגשת אז שאתה שם? אתה היית כולך בתוך הדבר הזה? כן, מאוד. אבל זה היה פחות מתחתי. אתה לא נלחמת פה על טלוויזיה אחת, שבאופן טבעי, ברגע שאתה מצליח ברדיו, לוקחים אותך. לא היו את הקרבות האלה של ערוצים, וזה משהו שאני אפילו לא יכול להסביר. אתה יודע, זה... יש ותיקים ממני שיספרו לך על תמימות שאני לא יכול לקלוט, אבל זה היה תמים אמיתי ונכון יותר מעכשיו. אבל צריך להתמודד עם מה שיש עכשיו. תשמע, אסי, אני זוכר את זה מזמננו, כאילו, זמננו, כן? שנות ה-80 זה עוד היה שם, כי אני זוכר את זה תמיד, אלבום היה יוצא, הזמר היה מופיע ביום חמישי בזהו זה, אחרי זה אצל רבקה מיכאלי, בבקשה. היו כותבים עליו בשבע לילות, ויום ראשון היה לו אלבום זהב. ככה. האלבום הזה ששמענו את שיר פרידה, 11 יום היה זהב. שזה אלבום זהב כמו של פעם, לא היום 400 עותקים זה כבר אלבום זהב. 20 אלף היו פדרציה שמרו, והיה סיפור, נשמע. זה היה אמיתי. אבל גם זה לא היה משהו ששימח אותי ושיגע אותי, אלבום זהב. ואני שמחתי שאנשים קונים, כי אוהבים אותך. אבל זה לא הוביל אותי לאיזה... אגוטריפ. התנשאות או משהו. לא, זה רק... זה עבודה. וואלה. איך ארצי אומר, אני תמיד אומר את זה, וכולה שיר, מה... על זה רציתי לשאול באמת על המקום הזה, שאתה פעם פה, ופעם אתה שם, ופעם אתה... אתה יודע, אתה פעם עושה ככה, כמו שאמרו, דרך היא דרך. למעלה, למטה, יש כאלה שמתחילים, תשמע, שלמה ארצי, על זה ראוי להערכה, שהוא, אתה יודע, הוא ניסה כל כך הרבה, באמת זה... אבל בסוף מצא את הדרך. מצא את הדרך. אני כנראה עוד לא. אתה עוד צעיר. מה, עוד 80 שנה, מה שתהיה. הדרך מבלבלת, ויש, אתה הולך בדרך מסוימת. איך שומרים על מי שאתה בתוך הסיפור הזה, על הסנטר הזה? אני יכול להגיד איך אני שומר. בבקשה, שזה... לא, כי אמרת איך שומרים. אני, בחיים בכלל בן אדם שלא יודע לשקר. אני, כשאני מרגיש מול המיקרופון, כשאני משקר, אני עוצר מיד ומתחיל מההתחלה. אתה יודע איך לא אילה, אמר לי פעם, תפסיק להתחנף. אתה רוצה לעשות עכשיו אלבום מתחנף כמו שוב ושוב, או אתה רוצה להגיד משהו. אני... התפקיד שלי כמבצע, הוא, כבר הסברתי את זה קודם, הוא לחזק את שתי החוליות של הכותבים. ואני כל כך נאמן לזה, וכל כך לא מתחשב בדברים אחרים. תראה, הכי קל בעולם, במצבי, לקחת 10 לעיתים מטורפים שכולם יסכימו לכתוב לי, ולהוציא לרדיו, וואו, איזה קאמבק, זה לא מעניין. זה באמת לא מעניין אותי. זה לא שזה לא מעניין אותי להצליח, אבל זה לא, זאת לא עשייה. וגם כשעבדתי עם אמדורסקי באלבום נועה ושנמות האחרון, שנה של עבודת קודש. התמסות. כל משפט נשקל. כל צליל, כל... אבל אתה נהנה מההתמסות הזאת. זה היופי. זה להיות שם באמת. זה הסוטול שלי בחיים. זה הכיף. אני לא משן סמים, אני לא שותה אלכוהול. זה הסוטו. או באולפן, או על הבמה. כשיש אהבה. אהבה. מדהים. It's all about love. יא. טוב, אנחנו נשמע עוד שיר מאותו אלבום, באמת... למה אתם משנים בשידור? מה זאת אומרת? אסי מיכל מחצאית. אז אנחנו נשמע עוד שיר מאותו אלבום. לא נראה לי צריך להזכיר את השם ברגע זה. אני חוזר בדרך הקורקר בפיתולי אותו מסלול מוכר ושוב נדמה שזה אותו צרצר שר מתחת שיח הצבא שני הברושים בשער הקדמי שומרים על סף הבית שממי ועל עמוד בטון תבוע שמי שרשמתי פעם בעצמי ורח
מביר פנים אני הולך בדרך הקורקר ומחפש את כל ילדי הכפר שורק פזמון מתוך שיר הקטר אך לאיש זה לא מזכיר דבר באופניים שחצו שדות גלגל חסר כנפיים חלודות ועל העץ תלויות שתי נדנדות רק ברוח הן מתנדנדות וריח מלנין עם דבק אורמין נופל כבד כמו השנים אבל תמיד מסביר פנים אני יוצא בדרך הקורקר, אני חושב על אפר ואפר, על מה עכשיו ומה שבעבר, ועל זה שכבר מחשיך וקר. וריח מלוני עם דבק אורני נופל מסביר פנים זאת הייתה דרך הקורקר שהלחינה קורין אלעל וכתב את המילים יעקב גלעד וחשוב לציין איבד מתי כספי ואהבו את הפסיפרט הזה זה פשוט נשמע כאילו לא יודע מה קצת סטילי דן קצת ג'ובים זה מדהים שיש לנו הוא הולך פה איתנו בקרבנו בן אדם כמו מתי כספי ואתה מבין שהוא צריך לעוף למעלה חזרה ומשהו קורה, אני לא יודע מה קורה. זה דמיוני ש... איך זה פשוט בקישרון שלו נוטף מכל מקום שיש שם ריר. דמיוני, כאילו כמה שירים הבן אדם הזה כתב ואיבד, והוא מנגן על כל הכלים, זה... הוא מנגן פה פסנתר. פשוט דמיוני. קלבינט, פסנתר, קולות, הוא ויודית. דמיוני, דמיוני הדבר הזה. אני אגיד מה אני אוהב בשיחה הזאת. יש בה, אתה באמת, אתה מלא אהבה והערכה ופרגון לכל האנשים שעשו איתך את הדרך. וזה מדהים, כי גם, קודם כל הם מרגישים את זה אליך, אנחנו פגשנו חלק מהם, וזה נורא יפה לראות את זה, ש... אתה יודע, דיברת מקודם על אז וזה, אני לא חווה שום... זאת אומרת, בשבילי, מה שאתה עושה זה תמיד אותו דבר. זאת אומרת, אתה מבין מה אני אומר? אתה באמת מתמיד במה שאתה עושה, אתה... אתה יודע בדיוק איזה טקסטים לאסוף אליך ולהגיש לי אותם בצורה כמאזין, בצורה שהיא באמת...
הכי, הכי נכונה ומדויקת, וזה מה שאני אוהב בתוכנית הזאת, בשיחה הזאת שלנו, שאתה יודע, יש הרבה אנשים שיכולים לשבת ולהגיד, וככה, והייתי וזה. לא, אני לא שם. וכל היופי, אתה יודע, אני גם, אני, ואז רציתי לשאול באמת על רוח. אתה יודע, אני לא יודע, אתה נכנסת לפה לבוש, מי שלא רואה, מי שרואה בווידאו, סבבה, אתה נראה כמו איזה גורו כזה. יש, יש, יש גם עניין של רוח בחיים, זאת אומרת, אתה גם מגדיר, אתה מסתכל על עצמך כאדם רוחני, או אני לא אוהב הגדרות, אבל... אני אדם מאוד רוחני. כי הגישה שלך היא גישה מאוד מאוד חיובית. אני מרגיש את זה מהרגע שנכנסת, אני אף. אני לא מדבר על עצמי, אבל אני... אז אני שואל על הגישה, על תפיסת עולם, בוא נדבר. תפיסת עולמי לגבי מה שאנחנו מדברים... ואפשר לקשור את זה גם קצת לסליחות ולימים האלה, הכל. אני פונה לאנשים שאני אוהב, ואני לא מפסיק לאהוב אותם, גם לאהוב אותם על זה שהם נתנו לי, זה לא משנה מה הם נתנו לי, גם 30 שנה אחרי. ואני מאוד מקווה שהם נתנו לי, בגלל שגם הם מכבדים אותי, אתה יודע. אני, אבל זה גם מוקשים יש בקטע הזה, כי כשמישהו מסרב לי, אני נפגע כמו ילד קטן. ולפעמים הוא מסרב כי כרגע הוא באלבום או קורח הנסיבות, מה שנקרא. אני נעלב, זה לא פייר. אבל באופן עקרוני, אני כל כך מודה. תראה, בן אדם יושב בבית ויוצר, בא אליו איזה בן אדם, הוא אומר לו, תן לי, אני אשאיר את זה. אני אשתדל לעשות את זה בסדר. איך לא תודה לו? ואני מודה לו עמוק בליבי, לא שוכח. אני יכול להזכיר את שלום, אומרים לי, תפסיק. להזכיר את שלמה ארצי, זה נראה כאילו אתה מנצל להתעלות. לא, אני מזכיר את שלמה ארצי כי שלמה כתב לי את שלושת השירים הראשונים ועשה זאת באהבה גדולה, ואני לא אשכח לו את זה לעולם. זו הסיבה היחידה. מרגש. כן, תשמע, עוד פעם, זה נראה לי גם מאוד נכון, כאילו הוא פתח לך דלת, ולהגיד תודה על זה שמי שפותח לך דלת ברמה כזאת, זה נראה לי... כן, אבל יש כאלה שאומרים תודה חודש, זה כבר 34 שנה, תודה. אז זה לפעמים נשמע... כן, אבל למה, ככה אני. יש לנו איזה שיר, אגב, שאתה כתבת? פה? שאפשר לשמוע? יש שיר שנקרא עד שיגמר. כן, אבל עד שאנחנו לפני זה נעבור לקליפ. יש לנו קליפ, נכון. יש לנו קליפ. אנחנו לראשונה בתוכנית נשדר קליפ. כן, יש לנו מערכת וידאו מעניינת כזאת. אז אנחנו נראה את אם אתה בסביבה, שידוע לעם בתור העירה שלי. שקלפטר. קלפטר אהובי. שהוא גם אחד מגיבורנו פה. וטוב, אני חושב שפשוט נעבור לקליפ ונשוחח ככה. בוא נראה איך זה קורה, זה מרגש, זה פעם ראשונה אצלנו. אני נחץ על הכפתור פה, ואז הכל יתחיל. רחוב ישן בצהרי היום, לציפה בתים עם דג אדום, במספר רמים הוא יושב על דום, מסתבר, פסי רכבת חוצים שדה, וגשר מעל הפסים חוצה, מכולת נחמלון, בדואר בלי חלון, כן כך נראה, הירה שלי אם תעצור, אולי תראה אותי. ואם אתה נמצא כבר בסביבה, תדע לך שכאן הזמן לא הכרחי. הנפח את הפח אתה ועוד כמה חורים אתה, ובונה חלון לבית המלון, מתפרנס גבר רשמי, אשתו של הקצר תמיד עוברת, זה המצב. הסבים שוטים, כלבים וחתולים, כן כך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי. ואם אתה נמצא כבר בסביבה, תדע
לך שכאן הזמן לא הכרחי. זה אתה בצוותא באיזה שנה? 1980. ויש שם כל מיני חשודים, דני רובס ראיתי. דני רובס עם זקן כמו הרצל. יותר ארוך משך, הרבה יותר ארוך. לנו יש בערך אותו דבר עכשיו. אני רק אגיד ש... סליחה, מונה ניר גלעד כותבת בפייסבוק, שמישהו יגיד בבקשה לאריק, שלמרות שעברו אולי מיליון שנה, שיר פרידה, עדיין עושה לי לבכות, אז תודה על כל דמעה. וואי, איזה כיף. והתרגשות. סתם רציתי להגיד, עשה לי... לא, לא, חשוב, חשוב מאוד. רגע, עשינו, אז סבתא חמה מסמידי. סבתא 1980, עשינו 500 סבתות כאלה, אתה יודע, המון. רגע, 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 שנייה. אתה הופעת באותה תקופה עם האלבום 500 פעמים. 500 פעמים, וירדנו מהבמה כי כבר התעייפתי. זה היה לפעמים ימי שישי, שתי הצגות בערב. דאבל פיצ'ר. כן, כן, זה בדיוק מה שמאיר ישראל אמר, הוא אמר, היה דאבלים בצוותא. אתה לא מבין. 500, אני לא, אני מנסה... על המדרגות. יאו, 500 פעות. 500, ועצרנו, כי לא היה לי כוח. תשמע, היום הרכב שמוציא 4 אלבומים, מגיע ל-100, 150 הופעות בכל הקריירה שלו. עשיתי ליאונרד כהן 80 הופעות, והרגשתי ש... הופעה מדהימה. והרגשתי שאני כבר עייף. 500. בוא נדבר על זה רגע, ליאונרד כהן. החיבור הזה, ההחלטה לעשות מופע שהוא סוג של, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אבל זה בעצם לקחתם את השירים. זה הצדעה. הצדעה, מי תרגם את זה? זה התרגומים של קובי. לא, לא, זה היה באנגלית. זה הכל היה באנגלית. אני וקראתי מדי פעם. כי קובי מידן נראה לי גם עשתה. כן, מאוד יפה. שהוא עשה עבודה. אני חושב שהתרגומים הם נפלאים, אבל כשהתחלנו את החזרות, לא, אני אתחיל את זה אחרת. ליאונרד כהן מסוזן ב-1968, אהוב ליבי. אהוב ליבי זה קטן, קטן עליו. זה עומק, זה אצילות, זה יריעה למקום אחד ללב. אתה יודע, הוא אמר פעם, רק שאלו אותו למה לוקח כל כך הרבה זמן לעבוד על כל אלבום. כי הוא הוציא מעט אלבומים יחסית. מעט, מעט. אז הוא אמר שכל מילה אצלו מדודה במסורה, זאת אומרת, אין...
הוא ייקח, אתה יודע, כל מילה, הוא לש את זה ולש את זה עד שזה, תשמע, תשקרו, הוא משורר לפני הכל, הוא הוציא ספרי שירה לפני, נכון, זה מה שאני אומר, הוא משורר. סוזן היה שיר ראשון שהוא אמר אני אנסה גם לשיר, גם הוא התחיל מאוחר יחסית, מאוחר מאוד, יעני לייט בלומר, אולי זה יקרה לי בהמשך, אולי אתה הפוך להיות משורר. לא, אני חושב שאתה ארלי בלומר ואתה חוזר, אתה יודע, זה מין, אתה יודע, כל מעגלים בחיים, אנחנו כל הזמן נסתכל, הנה, עכשיו פה, כן, אני לא יודע איך אתה מרגיש, אבל יש דברים שגם לוקח זמן להעריך אותם, אתה מבין? אני חושב שכשאומן מתמיד בדרך, אז הדברים גם נראה לפעמים שיש ימים חשוכים, או פחות אור. והיו הרבה כאלה. והיו, אז אתה יודע, אבל האור שם, אתה יודע, עננים צריכים לזוז, דברים צריכים לקרות, העולם משתנה, התודעה משתנה, אנשים משתנים, דווקא בתוך המון המון דברים היום שקורים סביב הריאליטי, וכל הדברים האלה, וכל הרייטינג וכל זה, דווקא משם גם קמות אופוזיציות טובות, זאת אומרת, אנשים כן פתאום צמאים לאמת, צמאים למשהו אחר וכו' וכו'. אבל אפרופו זה, בוא נחזור רגע ללאונרד כהן. ההחלטה לעשות אותו, אומרת, היו פניות אליי 15 שנה לפני לעשות את לאונרד כהן. הרגשתי שזה גדול עליי, שזה להיכנס לנעליים, זה לא להיכנס לנעליים, אבל גם להצדיע לו, אתה צריך להצדיע לו בכבוד. עכשיו, הפניות היו אליי בגלל הקול הבריטוני שיש לשנינו, לא בגלל שום דבר אחר. ידוע, עכשיו, אבל שאתה מאוד מחובר גם, כן, לא? כן, בסדר, אבל זה מתת. להגיד את הכן היה לי קשה, אבל בפעם האחרונה, כשבאה הפנייה הזאת, אמרתי, אתם יודעים מה? תנו לי חודש לשכב עם הלפטופ והמילים. הבעיה היא גם, מכיוון שהחלטתי לעשות זה באנגלית, אז הפרייזינג שלו, הדרך שהוא אומר, זה נורא חשובה. עכשיו, זה לא להעתיק או לחכות אותו, אבל לדאוג לפחות שהפרייזינג שאתה שר, יהיה לא מדויק, אבל כן, יישב. שאני אוכל להגיד את לדייק במה שהוא התכוון, וזו תכונה של זמר מבצע, אתה יודע. אני אחרי חודש ששכבתי עם הלפטופ, הייתי שעות יושב עם זה, צלצלתי, אני זוכר, לסולו יורמן שהוא היה היוזם, ואמרתי, שמע, לא, אני לא יכול לקחת את זה לעצמי, אני שובר את הלשון, את העצמות, אני לא, בעברית ניסינו וזה לא טוב, תנסה שוב, וקבע חזרה עם הזמרות, ואנחנו גם החלטנו אז שאנחנו לא עושים חידוש ללאונרד כהן, אנחנו משאירים את זה נאמן למקור. נאמן למקור, כי יכולתי, נורא רצה אמדורסקי גם להשתתף בחגיגה, אבל ידעתי שאסף עם כל אהבתי הגדולה אליו, ייקח את זה קצת לחדשנות, מה שמאוד פחדתי. אני זוכר שבאתי לחזרה הראשונה לא מוכן. לא מוכן מבחינת איך להגיד את הדברים. אבל השקעתי בזה הרבה מאוד עבודה, ואני רוצה להגיד לך, אחרי 80 ו-81 הפרעות, אני נהניתי. הייתי יורד מהבמה עם אנרגיות של כמו אחרי זיון טוב. סליחה שזה רדיו. זה רדיו? בוא נגיד, כמו אחרי לעשות אהבה, בוא נשתמש בה. מאנרגיות של כמו שאתה עושה אהבה נפלאה, והסיגריה הראשונה, ואתה לא רוצה שאף אחד ייכנס לחדר הזה של מאחורי הקלעים, להפריע לך בסוטול שיש לך אחרי. איזה יופי. איזה יופי שגם יש את הזכות הזאת, שבן אדם כותב משהו, ואז אתה גם יכול לחלוק איתו את מה שהוא כתב, ולהביא את זה לאנשים, כאילו. שאלו אותי המון פעמים, מי היית רוצה לפגוש? אני אומר, חצי שעה, לא הספיק לי, 40 דקות לפחות, קפה איתו. יש סיכוי לאיזה לאונרד כהן שנשמע? לאונרד כהן כבר פה מוכן על המקול. ברור. יאללה, בוא נשמע אותו.
sentenced me to 20 years of boredom for trying to change the system from within. I'm coming now, I'm coming to reward them. First, we take Manhattan. Then we take Berlin. I'm guided by a signal in the heavens. I'm guided by this birthmark on my skin. I'm guided by the beauty of our weapons. First, we take Manhattan. Then we take Berlin. You're worried that I just might win. You know the way to stop me, but you don't have the discipline. How many nights I prayed for this, to let my work begin. First, we take Manhattan. Then we take Berlin. Don't like your fashion business, mister. And I don't like these drugs that keep you thin. I don't like what happened to my sister. First, we take Manhattan. Then we take Berlin. Plywood violin. I practice every night. Now I'm ready. First, we take Manhattan. Then we take Berlin. Remember me, I used to live for music. Remember me, I brought your groceries in. Well, it's Father's Day and everybody's wounded. First, we take Manhattan. Then we take Berlin.